Hey metalheads, exciting news! Hammercourt are coming back to Europe, touring with Sepultura again! And this time, we are kicking off this tour with a vengeance! Starting from Germany, moving to the Netherlands, going to Switzerland, it's gonna be a fucking... אוקיי, מה זה? אלא, אנחנו מסלמים פה, אחי, מה אתה עושה? אוקיי, אתה מדבר על אירופה, זה מפה של אוסטרליה. תסתכל, אוסטרליה! תסגור, תסגור. תסתכל על זה. אני אמרתי למעיין, כנס לגוגל, פיס לי מפות של אירופה. אחי, זה מפה של אוסטרליה. באוסטרליה יש קנגרו, אתה יודע מה זה קנגרו? זה חיה עם הפאוץ'. נכון, אתה היית מיליון פעם בגרמניה. ראית שם פעם קנגרו? סגור, סגור, נעשה עוד טייק. מה אתה צוחק? סגור, סגור. סיימן מקהל סגור על הקהל הזה. היי, מטלהדס! Exciting news! Hammercourt are coming back to Europe! Kicking this tour up! אלעד, אתה פאקינג מפריע לי, תזדהן לי פה. יקיר, תגיד לי, אתה משוגע? זה מפה של אפריקה. מה אפריקה, אחי? אני אמרתי למעיין... תפסיק צלם. אני אמרתי למעיין, תדפיס מפה של אירופה. נו. עם כל הכבוד, אחי, אני מכיר את אירופה. בוא תראה לי. הנה איטליה, אתה רואה? הנה המגף, אתה רואה? הנה העקב. זה לא איטליה, רשום פה זמביה. זמביה? פאקינג זומבים? אין שם זומבים ואין שם מטל. וחוץ מזה שזה מפה של אפריקה, זה גם תלוי הפוך! מי תעלה את החרא הזה? טוב, סגור. סגור את המצלמה. סיימנו להיום. אי אפשר לעשות כלום. מה אתה צוחק? סגור את הפאקינג מצלמה! סגור את הפאקינג מצלמה! מצלמים?